היום נלמד לנגן את השיר חושב עליה של עידן יניב. בואו נתחיל עם הפריטה. נשים את האקורד C דיאז M. הפריטה תהיה בצורה הזאת: 1, 2 ו3 ו4, ירידה אגודל, ירידה האצבע, 1, 2, ואז עם האגודל אנחנו נעשה תטה תטה, ולבסוף עם האצבע ירידה 1, 2 ו3 ו4. אוקיי, האקורדים בשיר יהיו C דיאז M, A, B, G דיאז M. השיר יש לו פתיחה שהיא תהיה על האקורדים, מעבר בין האקורד C דיאז M ל-A. אז יהיה ו-A, וכאן מתחיל השיר ל-C דיאז M. שוב מרגיש את הפחד, B, ל-C דיאז M. שוב אנחנו לא ביחד, B, ל-G דיאז M. ומנסה להתגבר, A, עם אחר, C דיאז M, ל-B, ושוב בית שני אותו דבר, C דיאז M. איך היא עושה זאת בקלות, B, ל-C דיאז M. אני מרגיש רק ריקנות, B, ל-G דיאז M. ומנסה להתגבר, A, עם אחר, C דיאז M. שלום לכולם, זה רק סוף השיעור ביוטיוב. את ההמשך והשיעור המלא תוכלו למצוא באתר נגינה. נתראה באתר. עכשיו מגיעים לפזמון כל הזמן.